תודה רבה לכבוד השר, שככה פעם ראשונה נגיע איתו הביתה השר, אחרי 135 יום שמושי נעלם. וזה קודם כל אני מתרגשת באופן אישי ככה שטרפתם וראיתם לנכון להגיע ובאתם וקיבלתם את כל הסדר יום להגיע אלינו פה הביתה והאזרח הפשוט. ובאמת אני מקווה שמהמקום הזה, מהמאמץ הזה שאתם באמת תפעילו את גורם ההשפעה שלכם עם גורמי הביטחון וכו', וזה יעזור לנו להביא את מושי הביתה. אני רוצה לדעת שספיק כל מי שאפשר בשביל להחזיר את מושי הביתה רגע קודם, ולקחנו נקודתי. אמן, תודה לכם, תודה.